זה עבורנו יום בעל משמעות רבה, ורוצים אנו לחוות אותו יחד איתכם. אנו רואים בכם כמחנכים לעתיד, שותפים חשובים ומרכזיים, בהטמעתו של החג ובהמשך שילובה של התרבות האתיופית כחלק מתרבותנו. כל אחד ואחד מכם שהם באותו מחנך יביא את זה ויזכור בלוח השנה שיש גם חג שהמסורת האתיופית מלמדת אותנו את הצניעות שבו. משמעותו, סגידה, להשתחוות. שהחלק הראשון הוא יום תפילה, תענית, והחלק השני זה הסבר על משמעות החג וכבר קריאת התורה, זה מאורי. והחלק השלישי בעצם השמחה. זה ממש מזכיר את שמחת תורה. התפילה התמקדה על ירושלים. כי כל השאיפה אחרי הגלות שההורים רצו לחזור לירושלים, ויש שירים שמבטאים את זה, ואיזה סיפורים שעברו מדור לדור. כמובן צריכים להיות טהורים, הבגדים צריכים להיות מכובסים, לבנים, הכס מוביל את כולם, כולם הולכים אחריו עד שמגיעים להר, ושם הוא עומד, לוקח את התנ"ך ומתחיל לפרוק את ההתחלה. רצו לקחת את הרעיון של הכיסופים, הרי אין לנו את בית המקדש, אז נקבע המקום של ארמון הנציב, שמשם יש את התצפית הכי טובה לכיוון ירושלים, הר הבית. במטה ברוך הוא מנהר המלך ישראל, המלך לכל מנפס הזה, עולה כל מזו סלח. הרוד על זכר בעמוד המנה של ישראל. הרבה שואלים אותי, לכלי הזה נקרא צ'ירה, צ'ירה מאמינה שיעה, לגרש כל תמועה שמתקרב אליך. כל דבר, כל דבר. יכול להיות בריאנטיים, יכול להיות זבוב, יכול להיות כל דבר שמתקרב. לפני 3 שנים שמנו לב באורנים שאין ולו סטודנט יוצא הקהילה האתיופית בכלל. החגיגה הגדולה היא שלנו, שסוף סוף זכינו שיש באורנים חבורה כזאת.